היום אני הולך לחשוף לכם את כל תיק ההשקעות שלי, אבל קודם שאלה, האם כבר נתתם לייק, האם כבר נתתם סאב, האם כבר הפעלתם את הפעמון והעברתם את ההתראות להכל, כדי שבכל פעם שאני מעלה סרטון חדש תקבלו התראה, אני אתן לכם כמה שניות לעשות את זה. אחרי הכל אני יוטיובר פיננסי, אני משתף פה דברים שקורים בשוק ההון, אבל מאוד מאוד אכפת לי מכמות הצפיות, מכמות הנרשמים, מכמות הלייקים, אז הלייק הקטן שלכם שאתם חושבים מה זה בסך הכל לחיצה קטנה, לי זה אומר המון. אז תעשו את המאמץ ואנחנו מתחילים. טוב חברים, אז כמו שאתם יודעים, הערוץ הזה לא יכול לתת לכם את החדשות הכי חמות בזמן אמת, אין לי את הכלים, אני לא כלי תקשורת גדול, אני לא יכול להביא לכם ניתוחים של וורן באפט, אני עושה את המיטב כדי להביא לכם את ההזדמנויות וכדי לשקף לכם את הדברים בצורה כמה שיותר פשוטה וידידותית, אבל מה שאני כן יכול לעשות להבדיל מאנשים אחרים שגם כן מדברים על השקעות או על מסחר או משהו כזה, בין אם זה פה ביוטיוב, בטיק טוק או בפייסבוק, זה לא משנה, אני עושה משהו מאוד ייחודי וזה בעצם מראה לכם מה בתכלס קורה עם הכסף שלי. היום אני אראה לכם את כל המספרים, את כל המניות שאני מחזיק, את כל ההפסדים, את כל הרווחים, תמונת מצב שהיא לא מושלמת, היא לא אידיאלית, אבל היא אמיתית, והיא מבוססת על איזושהי דרך, על איזושהי צורת עבודה מסוימת שאנחנו נדבר עליה יותר בהמשך. אם אתם גם כן רוצים לנהל תיק השקעות בעצמכם, אז יש שתי אפשרויות, אז אתם כבר עושים את זה, אם אתם עושים את זה דרך הבנק, אז אתם די פריירים, ואם אתם אפילו מעבירים את תיק ההשקעות שלכם לאקסלנס ועושים את אותם פעולות, אתם חוסכים לאורך החיים שלכם בתור משקיעים אלפי שקלים. אפילו אם אתם עושים רק פעולה אחת של לקנות את ה-S&P 500 כל חודש, אבל אתם עושים את זה לאורך שנים בעמלה של $5 במקום $20, אז אתם תחסכו הרבה מאוד כסף. ואם אתם עדיין לא מנהלים כסף בכלל, אז אקסלנס זה הפלטפורמה שאני ממליץ להתחיל דרכה. 20,000 שקל, זאת ההפקדה הראשונית, ואתם יכולים להתחיל לקנות מניות לבד ולעבוד בצורה עצמאית. אז הלינק למטה בתיאור, אם אתם תירשמו, אני גם מוכן לתת לכם הדרכה בכיף בזום שתעזור לכם להבין איך המערכת הזאת עובדת. אז בסרטון האחרון שדיברנו על תיק ההשקעות שלי, זה סרטון די מוצלח שגם גרף הרבה מאוד לייקים, הרבה מאוד תגובות, הרבה מאוד אינגייג'מנט, למה שלא קורה בכל הסרטונים שלי אני חייב להודות, אבל כנראה הישראלים אוהבים את הדם, אוהבים לראות את אח שלהם היקר פצוע ומדמם, ובאמת בשנה האחרונה הייתה שנה לא פשוטה, ורוב המניות שהשקעתי בהן נפלו בצורה מאוד מאוד חדה. מה שכן, ינואר 2023, או בכלל השנה הזאת נפתחה בצורה די נחמדה, זה ינואר הכי טוב שראינו בשוק המניות לפי דעתי ב-20 שנה האחרונות, וזה ממשיך גם בצורה לא רעה בפברואר עם עונת הדיווחים שאנחנו נמצאים עכשיו פחות או יותר בשיא שלה. הדברים מתחילים טיפה להתקרר, אבל בסך הכל יש איזושהי מגמת שיפור וזה מאוד מעודד, לכן עכשיו אנחנו נעשה עוד פעם ריוויו על תיק ההשקעות שלי. כמו תמיד אני רוצה להזכיר שמה שתשמעו כאן זה לא המלצה או דחיפה לאיזושהי פעולה, אני בסך הכל משתף את התוכן הזה כדי לבדר, כדי לחנך, כדי להעשיר, וכמובן כדי שמי שמתחבר אליו יוכל להמשיך ולעבוד איתי באחד על אחד, אם זה מעניין אותו ויש לכם את הפרטים לזה למטה בתיאור. מה שאתם רואים עכשיו זה בעצם המידע הרגיש ביותר, והוא מראה לכם איך תיק ההשקעות שלי נראה לאורך השנה האחרונה. בעזרת כל מיני כלים יותר מתקדמים שלא ניגע בהם בסרטון הזה, אבל כן נגענו בהם בהחלט בסרטונים הקודמים, ואתם יכולים לראות את זה, זה עלה לפני שבועיים לפי דעתי. אנחנו יכולים לראות בסך הכל שנה אחורה, בכלים אחרים אפשר גם לראות אפילו מאז שהתיק נפתח, הראיתי לכם גם שם את הצורה הכי הכי אמיתית ואותנטית, אבל ככה זה נראה בשנה האחרונה, אוקיי? שווי התיק כרגע עומד על $50,000, אנחנו יכולים לראות שאם אנחנו מריצים אותו שנה אחורה, אנחנו עומדים על הרביעי לפברואר 2022, ששם פחות או יותר התחילה קריסה מטורפת, כשעונת הדוחות אז עוד לא תמחרה מצב של קטסטרופה וכניסה למיתון, מאז כל ההערכות של האנליסטים השתנו, ובקיצור היה בלגן מטורף, עדיין האינפלציה אז לא הגיעה למספרים שראינו אחרי זה בהמשך השנה, ואז אנחנו באמת רואים איזושהי מגמה של הידרדרות, אבל מי שנשאר דבק באסטרטגיה של פשוט להחזיק במניות שהוא אוהב והוא מאמין בהן, הצליח לפחות ליהנות מהרלי האחרון, ובואו נקווה שראינו את התחתית, ומפה אנחנו באמת נמשיך באיזשהו כיוון חיובי. אבל אנחנו יכולים לראות שלאורך השנה האחרונה, התיק הפסיד 8%. אני לא סגור על המספרים של ה-S&P ושל הנסדק, אתם יכולים לבדוק, אבל מה שכן אני יודע שמתחילת השנה התיק תיקן בצורה מאוד מאוד חדה ועלה רק בחודש וקצת האחרונים ב-28%. הרבה תודות למניית מטה שדיברנו עליה בסרטון אתמול ולעלייה הדרמטית שלה אחרי הדיווחים בשבוע שעבר. עכשיו אנחנו נסתכל על כל המניות שאני מחזיק, נדבר על כל פוזיציה ופוזיציה ככה בקצרה, נספר לכם מה אני מתכנן לעשות איתה, איזה פוזיציה אני הולך להגדיל, איזה פוזיציה אני הולך לא לגעת בה, מה אני חושב על המצב הנוכחי. בקיצור, בואו נסתכל איך הדברים נראים.
אז אנחנו נכנסים לפורטפוליו ואנחנו יכולים לראות שאני מחזיק בערך 12 מניות שונות. אני רוצה להגיד לכם שהמצב הוא עדיין לא מושלם. אחת מהדמויות שאני מעריץ בעולם ההשקעות נקראת ביל אקמן. ביל אקמן מנהל קרן גידור שנקראת, אם אני לא טועה, פרשין סקוואר. גם כן אני אוהב לדבר עליו מדי פעם כאן בערוץ. הוא מחזיק הרבה במניות שמתעסקות בתחום המסעדנות, בתחום האוכל, מניות כמו דומינוס פיצה, בעבר החזיק את סטארבקס, את צ'יפוטלה. מה שאני אוהב אצלו שהוא באמת משקיע ערך סלקטיבי מאוד. הוא מחזיק אולי 5 או 6 מניות שונות, לא יותר מזה. מאוד מאוד מרוכז, וככה באמת אפשר להביא תשואות שמכות את המדדים לאורך זמן, כשאתה באמת מתמקד בכמה עסקים, שאתה אומר, אוקיי, העסקים האלה הם גם טובים, הם גם מתומחרים בצורה שאני מאמין שהיא נוחה לכניסה, ואתה דבק בעסקים האלה, ממש מחזיק אותם לאורך הרבה מאוד זמן, ובאמת, אם עוקבים אחרי ביל אקמן ואחרי הקרן שלו, מאז שהיא נוסדה ב-2004, היא הקטה את המדדים בצורה מאוד מאוד ברורה. ככה גם לגבי פיטר לינץ', בערך אותה אסטרטגיה, פיטר לינץ' ניהל את קרן מגלן, אם אני לא טועה, קוראים לזה ככה, 13 שנים עם תשואה של 29% בשנה בממוצע, במשך 13 שנים, מה ששם אותו כאחד המשקיעים הגדולים ביותר בהיסטוריה. מה שכן, מי שהשקיע בהכרח בקרן הזאת, לא בהכרח עשה את אותה תשואה. למה? בגלל שמן הסתם הקרן לא הלכה כל הזמן בקו ישר, והיא רק עלתה ב-29% כל שנה, אלא היו את השנים היותר טובות, שהן היו כנראה מצוינות, היו את השנים הפחות טובות, ששם היו את הקריסות, והמשקיעים שכל פעם ניסו להיכנס כשהכל טוב, ולצאת שהכל גרוע, ולהיכנס כשהכל טוב, ולצאת שהכל גרוע, כל פעם פספסו את הרלים האלה שעשו את כל ההבדל, ובגלל זה בסופו של דבר הם בכלל לא הרוויחו, אפילו שמנהל השקעות גאון ניהל להם את הכסף. טוב, בואו נסתכל באיזה מניות מדובר. אין פה יותר מדי מידע על המניות, אז מה שמופיע זה מצד השמאלי שלי, זה שם הטיקר, אחרי זה כמות המניות שיש לי. המרקט ואליו זה בעצם כמה בתכלס הפוזיציה שווה היום, זאת אומרת כפול המחיר בשוק, כמות המניות כפול המחיר של המניה הנוכחי בשוק, בצורה כמה שיותר מעודכנת. המחיר המקנייה הממוצע שלי על כל מניה, והרווח או ההפסד שלי במספר, בסדר? אז לגבי מטה, אני מחזיק 67 מניות, הפוזיציה שווה כרגע $12,400, בעצם הפוזיציה הגדולה ביותר בתיק שלי, וההפסדים שם הצטמצמו בצורה דרמטית, המצב שם היה באמת הרבה יותר קשה עד לפני כמה חודשים, בוא נגיד את זה ככה, בעצם מנובמבר, מי שנכנס במטה, והוא אמר, בוא נע, הדברים פה הם יותר מדי צועקים קנייה, זה נראה זול, המכפילים באיזשהו שלב הגיעו למכפילים על תזרים מזומנים של פחות מ-9, לצערי אני לא נהניתי מזה יותר מדי, אבל כן קניתי קצת מניות בשבועות האחרונים, ככה שזה קצת עזר לי לאזן את הפוזיציה למטה, מי שעוקב, וההפסדים הצטמצמו לרק $4,400, שזה עדיין יחסית הרבה כסף, אבל אנחנו נצא מזה, אני מאמין, אולי לא השנה, אבל כנראה בשנה הבאה הפוזיציה הזאת כבר תהיה בסדר, ולטווח הארוך אני מאמין שאנחנו נעשה פה הרבה מאוד כסף. אז באמת זו בעצם המניה החשובה ביותר בתיק שלי. הבאה בתור היא אליבאבא, שאני מחזיק 62 מניות אליבאבא, השווי שלהם כרגע $6,600, אליבאבא כבר הייתה באיזשהו מומנטום נחמד של יציאה מהבוץ, והם באמת עלו הרבה מהתחתית שלהם, מהשפל, אבל עדיין אנחנו רחוקים מלתקן שם את התמונה. אני תקוע עם אליבאבא הרבה מאוד זמן, אז לא תמיד השקעות ערך, והמחקר הפונדומנטלי לא תמיד זה עובד, לא תמיד לעשות את העבודה המעמיקה יעזור לנו לעשות כסף, אין מה לעשות. אליבאבא באמת זה שאיפה שלה גדולה שלי, של הרבה מאוד דברים שלא ראיתי או לא התייחסתי להם מספיק ברצינות, ואתם יכולים ללמוד ממני גם לפעמים מה לא לעשות. מה שכן, במחירים האלה אני לא מתכנן לשחרר את אליבאבא, אני כן עוקב אחרי משקיעים גדולים אחרים שגם כן מחזיקים במניות, וכרגע אני פשוט מעדיף לא לעשות שום דבר. אנחנו נמצאים פה בהפסד של $5,000. המניה הבאה שאנחנו מחזיקים היא מניית וויקס, וגם מניית פייפל, שתיהן ברווח, אבל הרווח הזה הוא קצת שקרי, בגלל שסיפרתי לכם בסוף 2022 שאני מוכר מניות לטובת ענייני מיסוי, ולמי ששואל, כן קיבלתי את המס בחזרה, ואת הכסף הזה אני מתכנן להשקיע בעתיד במניות, או בפוזיציה חדשה, או במה שכבר קיים, לחזק את המניות הפגועות. ובגלל שקניתי את המניות האלה במחירים מאוד מאוד זולים, כי פשוט מכרתי וקניתי ממש כמה דקות לאחר מכן, אנחנו נמצאים ברווח של $854 על מניית וויקס ו-741 על מניית פייפל בהתאמה, אבל בתכלס אני כן בהפסד עליהן אם היינו מתחשבים במחיר הקנייה המקורי שלי. המניה הבאה שאנחנו מחזיקים היא SMH, שלמי שלא יודע זה תעודת צהל בתחום הסמיקונדקטר, שעוקבת גם אחרי אינטל מניה כושלת וגם אחרי מניה כמו AMD שהיא המתחרה המוצלחת והמצליחה שלה.
וגם אחרי חברות כמו טיוואן סמיקונדקטורס ואינווידיה ו-ASML ועוד המון המון שמות, בעצם 30 מניות שונות, תעודת סל שהיא יותר מעניינת, היא יותר מתרכזת באיזשהו תחום שאמרתי לכם, קשה לי לחקור אותו בעצמי, אבל הוא כן מעניין, אני בטוח שהוא יתפתח, יש הרבה מאוד היגיון בלהחזיק בו לאורך השנים הקרובות, והתעודה הזאת היא בעצם הכי נוחה עם דמי הניהול הכי נוחים שמצאתי, ואנחנו פחות או יותר break even על המניה הזאת. החברה הבאה שאני מחזיק היא Salesforce, CRM, 26 מניות שלהם, המניה כרגע, הפוזיציה הזו קצת בהפסד אצלי, גם כן מתחילה להתאושש, קצת מתחילת השנה מראה איזושהי מגמה של שיפור, נקווה שנצא משם בהקדם. חברה עם יתרון תחרותי עמוק, עם מנכ"ל שמוביל אותה מ-day one, משקיעים אקטיביסטים עכשיו מתחילים להיכנס שם לתוך החברה ולהגיד בונה, אתם כל כך הרבה שנים לא רווחיים, תראו את הפוטנציאל שיש פה, צריך להתחיל לעשות כאן סדר, ואני מקווה שאנחנו נוכל לראות כבר רווח הרבה יותר ברור מסיילספורס בכמה רבעונים הקרובים, אנחנו כמובן נעדכן לגבי זה בערוץ. המניה הבאה היא Pinterest שדיווחה על תוצאות כספיות אתמול בלילה, המניה ישר התרסקה ב-13%, אבל אחרי שוול סטריט קצת לקחו זמן כדי לעכל את מה שבאמת דווח שם, המניה השתקמה ופחות או יותר לא זזה, אולי בכמה אחוזים בודדים למטה אחרי הדיווח. בכל זאת, פינטרסט היא שייכת לתחום הפרסום, ותחום הפרסום הוא מאוד מאוד חלש בשנה האחרונה, גם אצל המתחרות שלה, גם אצל גוגל, גם אצל פייסבוק, אולי רק לא אצל אמזון, שהעסק פרסום של אמזון בועט ונראה מצוין לפי הדיווחים האחרונים, אבל פינטרסט בסך הכל מצליחה להגדיל את כמות המשתמשים, מצליחה להגדיל בקטנה את ה-revenue per user, יש שם גם כן כניסה של משקיעים אקטיביסטים, החברה כן free cash flow positive, אם מסתכלים לפי דוח תזרים מזומנים. בקיצור, תמונה לא מושלמת שם, אני לא יודע עדיין אם אני אמשיך להחזיק במניות פינטרסט לנצח כהשקעה ווינרית לטווח הארוך, אולי צריך להודות בזה שהמוצר שלהם הוא לא המוצר הכי טוב בעולם לעומת המתחרות שלהם שהן טיק טוק ויוטיוב ופייסבוק, אז אולי אני אשקול לקחת פה הפסדים ולהעביר את הפוזיציה הזאת, עדיין יש פה כמה אלפי דולרים למניות אחרות שזקוקות לזה יותר, אני אחשוב על זה, נעדכן את זה בהמשך, אבל כרגע אני מחזיק ב 122 מניות של פינטרסט. המניה הבאה היא המניה החדשה ביותר בתיק שלי, מניית אמזון, טיקר AMZN. אני מחזיק כרגע בסך הכל ב-25 מניות של אמזון שקניתי בכמה פעימות לאורך השבועיים האחרונים פחות או יותר. אמזון כרגע היא בין ההזדמנויות הבולטות ביותר שאני רואה בשוק, ולמרות שהדיווח האחרון שלהן לא היה דיווח שוול סטריט אהבו יותר מדי, אני אמשיך לקנות את מניית אמזון לאורך השנה הקרובה, כמו שהבטחתי לכם שאני אעשה, מכל הסיבות שפורטו כאן עשרות פעמים רק בכמה חודשים האחרונים. המניה הבאה שלנו היא מניית יוניטי, שגם כן ראתה איזושהי נקודה מאוד מאוד נמוכה לפני כמה חודשים, והתחילה להשתקם לאט לאט, גם כן עשו פיטורים. דיברתי על יוניטי לאחרונה, זאת חברה שלפי דעתי יש לה הרבה מאוד פוטנציאל בעתיד, המודל העסקי שלה מאוד מאוד דומה לאדובי, עובדים נטו על תוכנה, תחום המטאברס הוא תחום מעניין עבורם, תחום הגיימינג הוא תחום מעניין עבורם, תחום הארכיטקטורה, ההנדסה, הבנייה, כל התחומים האלה, יוניטי הולכת להיכנס אליהם, הם גם עשו כמה רכישות מעניינות, גם של חברת וטה דיג'יטל, גם של חברת איירון סורס הישראלית. קצת קשה לתמחר את המניה הזאת, זאת לא חברת ערך, זו חברה מאוד מסוכנת, חברה שעדיין די רחוקה מרווחיות, אבל אנחנו באמת מתכוונים להחזיק בה לפרק זמן מאוד מאוד ארוך. מה שכן, אני התלהבתי מהעסק הזה קצת יותר מדי, כשהיה הרבה מאוד הייפ, קניתי במחירים מופרזים, עשיתי טעות באמת מטומטמת, אל תעשו את זה. כשכל האינדיקציות אומרות לכם שהמניה יקרה, תברחו, תמתינו, מקסימום תפספסו את ההזדמנות. באמת לפרק זמן מאוד קצר, המניה עלתה, הייתה שם איזושהי בועה, אפילו מימשתי חלק מהרווחים, אבל בסופו של דבר זה היה מתבקש שזה יתרסק, וזה מה שקרה, בגלל זה הפסדתי פה לא מעט כסף, לפחות על הנייר, למרות שזה גם כן מתחיל לאט לאט לצאת מהבוץ. המניה הבאה שלנו היא ספלנק, חברה בתחום הביג דאטה, עוד מניה צמיחה, חברה שנותנת שירותים בתחום הזה של הביג דאטה לחברות מאוד מאוד איכותיות, מתומחרת לדעתי בצורה די נוחה, עשתה טרנספורמציה לעסק שלה בכמה שנים האחרונות, גם כן היה שם שינוי של המנכ״ל, חברה מתומחרת בצורה יחסית נוחה לפי כל המאמרים שקראתי ביחס לחברות שהיא מתחרה בהן, פוטנציאל הצמיחה בענף הזה ספציפית הוא מטורף בעשור הקרוב, בגלל זה ספלנק היא פוזיציה שקיימת אצלי בתיק, ואני לא מתכוון לעשות איתה משהו יותר מדי חריג, אני לא אקנה עוד מניות, ואני כנראה גם לא אמכור את מה שיש לי כרגע, אלא אם כן יבוא איזשהו מידע חדש. החברה האחרונה בתכלס היא חברת לוב, לוב סאק היא החברה היחידה שלא קשורה לתחום הטכנולוגיה, חברה מתחום הרהיטים, חברת צמיחה מאוד מאוד קטנה, גם מבחינת מונחי שווי שוק, זו החברה הכי קטנה שנמצאת אצלי בתיק, גם כן לא החברה המושלמת, לא החברה עם היתרון תחרותי הכי ברור, אבל לפי דעתי בנישה שלה היא צומחת מאוד מהר,
ומתומחרת היום עם מכפילים נורא נורא נוחים לכניסה, אם אני לא טועה מכפיל רווח של 10, מה שכן, בזמן של מיתון, בזמן של ריבית עולה, אז המוצרים היקרים האלה יחסית, הם לא בראש סדר העדיפויות של הצרכן, בגלל זה בשנה האחרונה, הם גם כן קיבלו לא מעט מכות, אבל לפי דעתי הם יצאו מזה והם יהיו בסך הכל בסדר. והמניה האחרונה היא שופיפיי, שכבר אמרתי לכם שאני מוכר את המניה הזאת, אני פשוט לא מכרתי אותה בבום, למזלי, אני עושה אסטרטגיית יציאה של פעימות, ובאמת הצלחתי לגנוב ככה עוד כמה דולרים, אבל בעוד שבוע, שבועיים אתם כבר לא תראו את שופיפיי בתיק שלי, לכן לא נרחיב על זה יותר מדי. זהו, זה הכל לגבי היום חברים, אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון, אל תשכחו להשאיר לייק ולהגיב מה אתם חושבים לגבי תיק ההשקעות שלי, אני מבין שהוא מוטה מאוד מאוד חזק לכיוון הטכנולוגיה, זה איזשהו חיסרון, אבל בזמנים טובים זה יבוא כיתרון, בזמנים האלה של המיתון, עליית הריבית, אז טכנולוגיה חוטפת ראשונה, אין מה לעשות, אבל עכשיו לאט לאט אנחנו יוצאים מהבוץ, ובואו נקווה שאת סוף השנה הזאת אנחנו נרשום עם איזושהי עלייה באמת יוצאת מן הכלל, וזהו, אני אמשיך לשתף אתכם בתכנים מהסוג הזה, אחת לכמה חודשים טובים, אין טעם להראות את התיק בכל יום. בעוד חצי שנה בערך אנחנו ניפגש שוב, ממש מקווה שנהנתם מהסרטון, אוהב אתכם המון, להתראות.